107.5.fm קהל נכבד, גבירותיי ורבותיי, מאזינות ומאזינים יקרים, אשר מאולפני רדיו חיפה, קבלו אותו מספר 20 הקפטן, יניב קטן! צהריים טובים, קטן ושתיים, יום רביעי בשבוע, שעה שתיים ועוד, מה זה? שלוש דקות, כאן באולפני רדיו חיפה, מה שאתם אוכלים חברים. ביום ראשון ביתר ירושלים מגיע לסמי עופר הגואש, הולך להיות מפוצץ למשחק העונה. בדקות הקרובות נתחיל בהכנות של הקבוצות, כמובן נעסוק גם במחזור ליגת האלופות, היה מעניין אתמול בבלגן בהפועל תל אביב, בטירוף הכרטיסים לקראת ארגנטינה אורוגוואי, שאני בכלל חושב שמסי בסוף לא יגיע, ואז תהיה פה סיטואציה לא נעימה בכלל. לכל מי שרוצה עוד לשידור, 0526-250-250, אני פה לכל שאלה. אהלן עמית לוי, מה העניינים? צהריים טובים, אהלן. אהלן בן פורט, מה קורה? אהלן יניב, צהריים טובים. זה מצחיק שפתאום אני מציג אתכם בשידור, ואנחנו כבר 4 שעות יושבים ביחד. קטע, מזינים אולי לא יודעים, אבל אני כבר מ-10 פה בקפה, בן מצטרף ב-10.22, ואתה ב-10.26. 10.50, היום. היום היה 10.50. כן, נחמד, אחלה פרלמנט שלנו למעלה. מה קורה? וואלה, כרגיל, חברים, אני אגיד לכם את האמת, אתמול הייתי בגולסו. באתי להגיד לך. היה לי ערב רע. גנפת לי את המילים. היה לי ערב רע מאוד. מתחילת כדורגל היה בסדר, המון החמצות, בעיטות לקורה, למשקופים, הפסדתי את רוב המשחקים. אבל אני לא אוהב להפסיד כמו ילד טוב, אז עברתי לאגרסיביות ופיצצתי לאנשים את הצורה. טובול קיבל ממני כניסה, יצא, נעלב, הוא נעלב, יצא החוצה, הוא נעלב. אמרתי לו, סבבה, אין לך מה להעלב, באתי לחבק אותך, אני אוהב אותך, אתה אח, אבל אני לא מפסיד סתם. אז היה לי ערב קושה, לוקח אחריות, ניפגש במוצא שלך. כן, אני רגיל שאתה מעלה את הסרטונים של השערים. אין סרטונים, לא היו. החמצות מצמררות. קיבלתי דיווח, אחד השחקנים הדליף לי שהיה לך יותר קל בשלישי שעבר במשחק השלום, מאשר אתמול בגול הסו. תראה, אף פעם לא קל, אבל לוקח אחריות. על ערב קושה, הפסדתי ללא הפסקה, קורות, משקופים, אבל הפסדתי כמו גבר. לא הלכתי הביתה כמו ספק. והיה מי ששילם את המחיר. ברור, חד משמעית, אבל הכל בסדר. מה איתכם? יש חדש? יש המון. תראה, אנחנו קודם כל יש טירוף ומרגישים את זה. אתה אומר, ישבנו בבוקר בקפה וזה, מרגישים טירוף לקראת יום ראשון. נכון. ובטח, אתה יודע, אחרי אתמול שככה חגגו את הניצחון בבלומפילד, ועכשיו כבר הפנים קדימה לראשון, סולד אאוט, נכון, בן? לדעתי, פעם ראשונה, אם אני לא טועה, נכון? אני גם חושב. פעם ראשונה שהולך להיות מלא. 90,000 איש בטח. צריך, אבל שמע, הרבה זמן שביתר ירושלים ומכבי חיפה לא היו במשחק צמרת בשם שניהם בטבלה למעלה. גם הגיעות במומנטום. גם אחרי כמה ניצחונות, גם בטירוף, אתה יודע, זה שתי קבוצות שרוצות להחזיר לימים היפים. חזרה לעניינים, אני לא טועה, יש 4-5 מחזורים מנצחת, לא מסופגת, שהרון הצליח לייצב שם את העניינים, ואנחנו בשלנו. אני חייב להגיד לכם שהעודים פה מאז בלומפילד, בטירוף, בטירוף, אתה הולך ברחוב, אין אחד שהעולם, אתה יודע למה? לדעתי, כי זה היה מרגש כזה, בדקה 93, האופי הזה, הנחישות, אנשים מלבד הכדורגל שהם רוצים ואפשר להביא אותם בצדק, רצו לקבל כבר סוף סוף קבוצה נחושה. כמה פעמים עלו פה עדים לשידור ואמרו לי, קטע, לא משחקים של החוצה, לא בשביל הסמל, הם באים למשכורות, ופתאום אתה רואה איזה תלקיד שנלחם על המשחק, לא עוזב אותו, וזה יפה, זה כיף. אבל אתה יודע, בכדורגל שוכחים מהר. ברור. קבי חיפה צריכה להגיע ביום ראשון חדשה, לתקן את הטעויות, הדברים הפחות טובים, כי גם היו דברים פחות טובים נגד הפועל תל אביב. בוא נראה איך תגיע בראשון. אמנם יש זמן, איך אתה רואה את יחסי הכוחות? אני חושב שמכבי חיפה בהרבה יותר טובה. כן? לדעתי. אמרתי את זה גם לפני המשחק מול הפועל תל אביב. מכבי חיפה עדיפה גם על הפועל תל אביב וגם על ביתר ירושלים, ואני חושב שהיא יכולה וצריכה לעשות פה 6 נקודות. עם כל הכבוד והרספקט לביתר. אתה רואה את העבודה של רוני בביתר? כן. מעבר לתוצאות. תראה, רוני לוי, אני תמיד אומר שהוא מאמן אדיר. אני עברתי איתו 5 שנים במכבי חיפה, רבנו המון. אנחנו חברים מאוד מאוד טובים, מבחינה מקצועית, הוא תותח. זה רוני, בעיניי, מבחינתי. יש לו הרבה עבודה בביתר ירושלים, הוא מסדר טוב מאוד בביתר ירושלים במחזורים האחרונים, אבל לדעתי המשחק תלוי במכבי חיפה. אך ורק במכבי חיפה, באיך שהיא תגיע למשחק הזה. באיך שמרקו יכין אותם. לא ידעתי, ליום ראשון. תשווה לי ככה בין הקבוצות, מבחינת האופי, מבחינת סגנון המשחק, אתה מכיר את הנגיעות, את טביעת אצבע של רוני. את מרקו אנחנו גם כמובן כבר מכירים. תראה, רוני לוי, אם הוא יהיה רוני לוי ולא יגרר למשחק של ביתר ירושלים, בטדי, ביתר ירושלים, בטדי בא להתקיף,
עם כל הכוחות האפשריים, ורוני לוי בסגנון שלו הוא לא כזה, הוא מאמן מאוד יסודי, מאוד קפדן, הקבוצות שלו מסודרות, אנחנו שזכינו באליפויות עם רוני, היינו מאוד מסודרים, מאוד מאורגנים. אם רוני יגרר בטדי, במשחקי בית, להיות מופקר, כמו שראינו במחזורים הראשונים, לא יסתדר לו. אני חושב שהוא יבוא לפה בהרבה יותר מסודר ומאורגן, אבל שוב אני אומר, הדברים תלויים לדעתי, אך ורק במכבי חיפה. היא יותר טובה, יותר מוכשרת, סמי עופר, 25,000 צופים. אתה יכול לא לקחת נקודות, אתה צריך להיות משוגע בשביל זה. וכולנו נהיה שם. נכון, סוף סוף אתה בא למשחק, הוא אומר כולנו נהיה שם, אתה מבין? לא ראיתי דבר כזה, בן אדם, עורך תוכנית ספורט יומית ולא בא למשחקים. איך זה יכול להיות? אבל רואה את כל הכדורגל. אתה אם רואה את הכדורגל. גם טוב, גם טוב. בונדה, אתה רוצה לדבר על הצרות של אחרים קצת? יאללה, מה? הפועל תל אביב? אוה. הפועל תל אביב. אגב, אני חושב שהשינוי שהם עשו יכול להיות טוב. אגב, בזמן האחרון אנחנו רואים יותר ויותר כאלה שמחזירים סמלים לכדורגל, לקבוצות. מבורך, זה מבורך. תראה, אני מכיר את משה סיני, הוא אימן אותי באולימפית, יש לנו גם היכרות אישית, אני חייב להגיד, אני מאוד אוהב את משה. כן, אבל משה לא נחל הצלחה גדולה, בתור מאמן לא. בתור מאמן לא, אבל שאתה יושב עם משה. אז אתה מסביר את זה? יש הרבה שחקנים גדולים שלא הצליחו להיות מאמנים. לא, אבל אתה, על סמך הניסיון, לא משהו שלא בקי מאמן, נקבל עכשיו תפקיד של מנהל מקצועי. יש הבדל בין מנהל מקצועי לבניות על הקווים. אבל נכון. אני חושב שבהפועל תל אביב חיפשו איזה דמות שהקהל יעריץ, שהשחקנים נכון. יעריצו דמות שהמועדון בשבילו זה לא עוד איזה 40 או 30 אלף שקל בחודש, ומשה סיני מההיכרות שלי איתו ומהדיבורים שלי איתו על כדורגל, חברים, הוא גבר, הוא גם אי אפשר לעבוד עליו, משה הוא ארס בשפת הכדורגל, ואני חושב שזה דבר טוב להפועל תל אביב, בוא נראה איך הוא יתפקד. אגב, איך זה יעבוד בין שניהם? זה גם יפה לראות שאחים ניסנוב, אולי הבינו עם עצמם שהם פחות מבינים בכדורגל. אולי בסופו של דבר הם הבעיה. איך להתנסים איש מקצוע, זה בסדר גמור. שאלה עד כמה הם גם יתנו למשה לעשות את הדברים לפי העיניים שלו. עד כמה הם יתערבו או לא יתערבו. אני מכיר את משה בדרך כלל. זה גם באופי שלו תלוי. הוא אוהב להיות גרזן, משה אוהב לקבוע את הדברים. בוא נראה איך הוא ינהל את ההצגה הזאת. זה הרבה תלוי בו. קלינגר חוזר. כן? כן? אני חושב שזה דבר טוב. ניר קלינגר חייב לעבוד בכדורגל הישראלי, הוא חייב להיות על הקווים. בוא נראה איך זה יעבוד. שאלתי אותך הבוקר, אמרת לי, אין לנו סמלים, אבל אתה יודע, קצת מוזר שניר קלינגר מזוהה, אני חושב, היום יותר עם מכבי תל אביב מאשר מכבי חיפה. המבוגרים יותר זוכרים אותו. ועכשיו הוא מאמן הפועל תל אביב. ניר קלינגר רוצה לעבוד, רוצה להתפרנס. אליו על איך זה עובר בגרון לאוהדי הפועל תל אביב, דבר כזה, מינוי כזה. הבנתי שקצת שתי ניצחונות והכל ירד בגרון כמו שצריך. אגב, אני חייב להגיד שאני הייתי בטוח שדווקא יחתימו את אלישה שם. ולא את קלינגר, אבל הפתיעו גם אותי. לא יודע, חברים. תגידו, ליגת אלופות ראיתם קצת? וואו, איזה ערב פסיכי. עוד פעם, עבר המזעזע הזה. הגול שב-5-4, מאוד אש קפצתי. אני מת שלמפר יצליח. אני אוהב את זה שהוא חזר למועדון. אני מאוד אהבתי אותו כשחקן. חבר'ה צעירים, אני אוהב את הדבר הזה. אני קפצתי ב-5-4. איך שראיתי אותו שקח עם הידיים? זהו. זה כללות, אני לא יכול לראות את הדבר הזה. אגב, אני לא יודע... פרסתי את הכדורגל, לי באופן אישי. אם יצא, הוא אמר למפרד, ואני חייב להגיד את זה, ב-4-1, בדקה הראשונה של המחצית השנייה, זומה, הבלם עשה איזה מהלך כזה. למפרד צחק. צחק, מחק כפיים. תשמע, זה, אתה יודע, ב-4-1... תגיד מה זה כמו פה. איזה יופי. אתה יודע, אני רואה את זה. זומה עבר את כולם מהחצי, נתן שפיץ לפרוז'קטור. כן. גוטמן קרא לו דיאגו ארמנדו זומה. בשידור. חברים, עוד משהו? מה עם ארגנטינה אורוגוואי? זה הפתיע אותי לגמרי, אגב. מה, נמכרו הכרטיסים אחרי שעתיים? כמה, 20,000 כרטיסים תוך שעתיים נמכרו. אני אומר שמסי לא בא בכלל. ובסוף... וידעתי. אגב, הרבה חושבים ככה, אני לא חושב, אבל... מה הוא צריך את המשחק הזה? הופתעתי מהטירוף, באמת. כאילו, אני שמח שהצטדיון עם הלב וזה, אבל אני אומר, אתה יודע, ארגנטינה אורוגוואי, לא... יש לנו פה חגיגות כדורגל עם שמות גדולים בזמן האחרון. זה כיף, תענוג, חוויה, תמיד חוויה. לא צריך להרחיק עד קאמפ נו בשביל לראות את מסי. אבל זה יפה שנבחרות וקבוצות כאלו. זה יפה, בטח, בטח. יפה מאוד. הייתי מעדיף שמסי יגיע עם ברצלונה. אני לא חושב שאנחנו נראה בשנים הקרובות קבוצה ישראלית בליגת האלופות. זה לא יקרה, הכל השתנה שם, זה הרבה יותר קשה. נכון. תיסע לברצלונה. זהו חברים, אפשר להמשיך? להמשיך. דורון בן דורואן, מה העניינים? הלא, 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 נניב, בסדר גמור, מה איתכם? מצוין, גיא בן זיו וואן, מה קורה? אהלן, אהלן, צהריים טובים. בן זיו, מה שלומך? לא דיברנו מזמן, הכל בסדר? כשיש משחק מול מכבי חיפה של ביתר ירושלים, אני איתכם, תמיד, קבוע. וואלה, לכיפק. אתה יודע מה, בגלל שדורון איתנו כל יום, בוא נתחיל איתך, ניתן לך את הכבוד. אני שלא אתחיל עם הלוחמה הפסיכולוגית שלו. דורון, בשביל זה העליתי אותך. אני לא מדבר, אני לא מדבר, תנהלו את זה אתם. חבר'ה, אבל זה ברור לכם שמכבי חיפה עדיפה על ביתר ירושלים. דורון, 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 הוא צודק, אנחנו יותר טובים מהם. מה, זה נכון. מה זאת אומרת? הלוחמה הפסיכולוגית, אני חושב שהסיפור של השופט, דורון, באמת פרסמת את זה היום, מה הסיפור הזה? מאוד אוהבים את זה במכבי חיפה, דוד פוקסמן, אני יכול להגיד לך, הוא כבר ניהל משחקים של מכבי חיפה,
ולפחות יש לא מעט טענות מהמועדון. תשמע, פוקסמן כמה פעמים בסמי עופר הוציא אותי מדעתי. הנה, בבקשה, אתה רואה, אז הוא הוציא גם את דעתם לפעמים של, לא לפעמים, את דעתם של אנשי מכבי חיפה, זוכים את האדום למבוקה, זוכים שני פנדלים שם עם עבר. אני יכול להגיד לך שבעקבות הכתבה, שופטים כבר שלחו לי, מה, תפסיקו להתבחן, מכבי, אמרתי להם, לא מתבחנים, לא כלום. אין לי זכותם להביע את חששם. עכשיו, מה הטענה? שזה עושה לחץ גדול מאוד על שופט צעיר, שזה עונתו השנייה עם עונתו בליגת העל, במשחק סופר קשה. תבין כמה מוטל על הכתפיים שלו, כשהוא יודע שבאת... אז למה שיקצו אותו? למה שיקצו אותו לכזה משחק? כי הם לא ציפו, אבל שיהיו טענות כאלה. הם לא ציפו שדורון בנדור יקום בבוקר ויחליט שפוקסמן לא מתאים. אני אראה לך, סימסי, משופטים, מה, דורון, זה לא פייר מה שנעשה, למה הם מתבכיינים, שופט צעיר, רק בתחילת דרכו. אתה מביא לי איזה משקל יש על השופט הזה במשחק הזה? נכון, אין ספק, בוא נראה איך הוא יגיע. בן זיו, אני רוצה רגע לדבר איתך. לא, אבל הוא לא לבד, אל תשכחי שיש תבר. היה עם עבר הזה, עבר... בן זיו, אני לא יכול לסבול את עבר הזה, בן זיו, אתה יודע. העבר הורס את החוויה, אבל לפעמים הוא גם מתקן עוולות שעושים שופטים, וזה יכול גם פעם אחת להיות לטובת מכבי חיפה. חכו, יכול שהעבר יציל אתכם בירושלים. אנחנו לא צריכים את עבר, אני מקווה שלא נגיע לעבר. תגיד לי רגע, בן זיו, איך בית ירושלים מגיע למשחק הזה? רוני לוי, כמו שזה נראה, הצליח לסדר קצת העניינים, הם מגיעים עם המון ביטחון, אני מבין. נכון, אבל הם מגיעים עם חיסרון משמעותי. גדי קינדה לא יכול לשחק במשחק הזה בגלל צהובים. כן. ורוני לוי יצטרך לראות מי יחליף אותו. מדברים אולי על שלומי אדרי. אני לא בטוח שרוני לוי ילך עליו. למה לא ילך עליו? כי הוא עדיין לא בטוח שהוא יכול לשחק 90 דקות מההתחלה, והוא השפן שלו. מה זה השטויות האלה, בן זיו? לא יכול לשחק 90 דקות, למה? זה אופציה, תראה, בסוף זה אופציה. זה גם תלוי איזה סגל יהיה לו. פרדי פלומין עדיין לא חזר ב-100% להתאמן. אבל תראו, מה שמשותף לביתר ומכבי חיפה לקראת המשחק הזה, ששתי הקבוצות האלה ניצחו את כל קבוצות התחתית כרגע בטבלה. נכון. אז אף אחד מהם לא ניצחה קבוצה גדולה, לא ביתר וגם לא מכבי חיפה, ועכשיו יהיה מעניין לראות... מה, דורן? זה נכון עובדתית, זה נכון. נכון, ואז יש לנו הזדמנות ביום ראשון לראות אם קבוצה אחת מצליחה לנצח קבוצה ברמה גבוהה, ורוני לוי עושה אספות קבוצה ואספות וידאו, ומחדיר לשחקנים את הביטחון, שעם כל... אנחנו יודעים מה מצפה לקבוצה הזו מבחינת הקהל וסמי עופר, אבל רוני לוי מאמין במומנטום של ביתר, וגם השחקנים מאמינים שהם במומנטום טוב ויכולים לעשות המשכיות, ווואלה, דווקא משחק מול מכבי חיפה יכול... מה זאת אומרת? ביתר ירושלים, אם היא מגיעה לסמי עופר ועושה ניצחון, הגבר הזה, חתיכת, אתה יודע, לתקוע יתד ולהגיד, חבר'ה, אנחנו פה ובגדול. זה אמירה, כן. וזה מה שרוצים, ולזה מצפים, מצפים בזה, כמובן, משה חוגג, שלבוא ולעזו אמירה, כי גם אתה מצמצם את הפער מהצמרת, וגם זה אמירה שביתר ירושלים באמת עלתה על איזשהו מסלול, כמו שדיברו כל הזמן בתחילת העונה, ביתר לא הלך להפסידו להפועל חיפה ולרעננה, ואמרו, צריך דרך, דרך וזמן. הם עלו על המסלול הנכון, הם בדרך הנכונה, וצריך בשביל שיהיה לזה איזושהי חותמת, ניצחון בסמי עופר על מכבי חיפה זה החותמת הטובה ביותר. אבל שוב, מכבי חיפה, אם אתם שואלים אותנו, כן. פה ברחוב הירושלמי, כן. זו קבוצה שלא מפחידה. היום, בעונה הזאת, היא מפחידה, זה לא כמו שהיה בעבר. אין ספק, מכבי חיפה של השנה היא שונה, אבל דורון, אנחנו מדברים על רוני לוי, תכף נחזור אליו, אני יודע כמה רוני יסודי ומכין את הקבוצה שלו כמו שצריך. בוא נלך רגע למרקו, אחרי המשחק נגד הפועל תל אביב, שמכבי חיפה ניצחה ב-2-1, עשתה ניצחון סופר חשוב, עדיין שומעים כל הזמן ביקורות על מרקו, וכל הזמן תלונות. מה הם רוצים, דורון? מה קורה? אני אומר, מרקו צריך להמשיך בדרך שלו, גם עם הביקורות, ולא נראה לי שהוא ישנה אותה, אתה יודע, זה מרקו. כן, לא צריך שזה לשים לב לראשי הרקע. נכון שיש ביקורות פה ושם, והיו ביקורות, חלקם מוצדקות. הסיפור, אני מזכיר את זה בכל הזדמנות. באמת, אם יש ביקורת אחת על מרקו שאני יכול לקחת עד עכשיו שזה ביקורת מרכזית, זה הקטע ששרי שלו פתח מול מכבי. אבל זה כבר ישן, דורון, ספיק, זה כבר עבר. אבל מעבר לזה, בוא, מעבר לזה, זה דברים קטנים פה ושם, זה כל מאמן יכול לשקוט, זה בסדר. ולכן מרקו לא צריך לשים לב לראשי הרקע. מה שכן אני אומר, תקשיב, מדובר בשתי קבוצות. ואנחנו יודעים, עם הגנות, לא הכי, לא מי יודע מה. מכבי עדיין חדירה, סופגת... כן, אבל ביתר ארבעה משחקים, בן זיו ומנוטה לא ספגה שער, נכון? נכון, ביתר לא סופגת בארבעת המשחקים האחרונים. זה יפה. זה גם... התקפה הכי טובה בליגה. עוד תזכור, ואני אומר לך, התקפה הכי מבריקה, אמרנו ואומרים גם במכבי, בצפק יש להם התקפה של אליפות. הגנה, ככה וככה. עכשיו,
עכשיו אנחנו רואים קצת שיפור, מבוקה משתפר במשחק הגנה, סלברי כבר חוזר לעניינים, אנחנו רואים אותו עכשיו באמת... תראה, דורון, אני תמיד טוען שמשחק הגנה הוא מתחיל אצל הקבוצה, אצל הקבוצה כולה, קו 4 צריך להיות טוב ומוכשר, ויש פה קו 4 טוב, השאלה איך הקבוצה כולה עושה הגנה מבחינה קבוצתית. אני חושב שבעניין הזה, מרקו, הקבוצה שלו כן משתפרת. בן זיו, לפני שאני ממשיך עם דורון על מכבי חיפה. לא בטוח שהם יפתחו עם שני בלמים, יכול להיות שיש לחזור למערך של שלושה. אוי ואבוי אם הוא יחזור למערך של השלושה. אבל לא צריך מערך של שלושה עם התקפה דלה כמו... אתה יודע איך אני משחק, דורון? אני משחק עם קו 4, אני מכניס את פוקס להרכב ליד נטע לביא לחזק את האמצע, ואני משחק עם שרי ושרי באמצע ושתי חלוצי שפיץ. הולך איתך. גם עם רוקביצה וגם עם שואה. הולך איתך. זה מה שאני... כי אני חושב שהאמצע של מכבי חיפה כרגע הוא טוב, אבל הוא חייב להיות חזק מאוד מול ביתר ירושלים, שיש לך את אלי מוחמד ועין בידר. מכבי חיפה צריכה אמצע חזק, אני משחק עם פוקס ונטע, אני משחק עם שרי, ומשחק שתי חלוצי שפיץ, גם רוקביצה וגם שואה. הרכב כזה ב-100%, לא ב-80%. ככה אני עולה, זה אני, אבל אני לא יודע איך מרקו יעלה. אם הוא עולה עם שלושת הבלמים, אני הולך הביתה. אני לא יכול לסבול את זה, אני אומר לך את האמת. אז בוא, בוא נחכה, יש לנו כמה ימים כדי לראות, אני לא פוסל את זה. לא פוסל שיפתח במערך שלושה בלמים, הוא ימחב שירד, והאוסטרלי... אני מקווה מאוד שהוא לא יעשה את זה, אני אומר לך את האמת. אני גם מקווה מאוד, כי עד עכשיו זה הלך פיקס. בן זיו, כשאנחנו מסתכלים על ביתר ירושלים, נכון שרוני עשה כמה ניצחונות, ואני מסתכל על השילוב בין רוני ליוסי, יש שם באמת, אתה יודע, שילוב ממש ממש יפה. וגם נוצר רושם שמשה חוגג קצת זז הצידה. כן. יכול להיות שזה גם תרם לכל העניין. תראו, יש כימיה טובה ביניהם, ואיביליה בין יוסי ביניהם לרוני לוי. עכשיו גם ניתן לראות את זה בתוצאות, אבל בסופו של דבר, העיסוק העיקרי של האימון, הכל זה רוני לוי, ורוני לוי הוא זה שמכין את הקבוצה. אגב, דיברתם על מערך, רוני לוי לא ישנה את המערך שלו בגלל שהוא משחק מול מכבי חיפה, הוא עדיין ימשיך עם חלוץ אחד בשפיץ, שזה יהיה שלומי אזולאי. הוא יצטרך למצוא את הפתרון לגדי קינדה באגף השמאלי, כי יש לטיבי גרסיה בצד ימין. ובתר תגיע למשחק הזה, במטרה באמת, אז זה קלישאה כל הזמן להגיד במטרה נצח, אבל באמת מדברים על ניצחון ברמה הזאת שבאמת להציר כוונות שביתר ירושלים באמת נמצאת בטופ של הכדורגל הישראלי העונה עם השקעה של תקציב של כמעט 80 מיליון שקל. היא עדיין לא נמצאת שקל. בטופ, אתה יודע, היא לא נראית בטופ. נכון, התקציב אולי בטופ. מבחינת יכולת ואיפה שהיא נמצאת היא עדיין לא בטופ. כן, אבל אני תראה בליגה הזאת שאתה רואה גם את באר שבע שניצחה אומנם, אבל אתה רואה את באר שבע ומכבי תל אביב נצחת פה ושם 1-0 זה... וביתר התחושה היא שהעונה אפשר לעשות משהו אחר ממה שהיה בעונות האחרונות. מה זה משהו אחר? מהקחת אליפות? מה זה משהו אחר? להתמודד על האליפות עד הסוף. אגב, זה מה ש... זו המטרות שהציזו לרוני לוי. וכדי לעשות את זה, צריך לנצח גם את מכבי חיפה. והם יגיעו כדי לעשות את זה, לא יסתפקו... אף אחד לא בונה פה על לבוא ולצאת בשלום מסמי אופק, כלומר עם איזשהו טקו. רוצים לבוא ולנצח. אגב, ביתר ניצחה לא פעם ולא פעמיים בסמי אופק. בשנים האחרונות... בשנים האחרונות זה נכון. דורון, מרקו, מודע לגודל החשיבות פה. הוא יודע מה הולך להיות. למה אתה אומר לי שלושה בלמים, זה מתחיל להלחיץ אותי, אני לא אוהב את זה. אני אומר, יש אפשרות, לא אמרתי שיש שני שלושה, אבל יש אפשרות ששמעתי עליה אתמול שיכול להיות, אבל צריך לחכות ולראות מה התירות. תראה, בוא נשים את הקלפים על השולחן. אני חושב שהמשחק הזה הוא ציון דרך לא רק למכבי חיפה, גם לביתר. ואכן, הקבוצה שתנצח תרוץ עד הסוף. מכבי חיפה אחרי שאיבדה נקודות בבית נגד בדרבי זה, נכון? בדרבי החיפה זה, לא משנה. רגע, מה תשכח, סליחה שאני קוטע אותך, שיש לך גם את מכבי תל אביב ואת באר שבע. שהן מנצחות, ואסור שיפתח פה איזה פער. מכבי חיפה חייבת להמשיך ונצח. לכן, זה ציון דרך לשתי הקבוצות. מכבי וביתר, אסור לפה, לא יסתמכו בתיקו. תיקו זה ישרת את מכבי תל אביב ואת באר שבע. אתה חייב לנצח, ואני אומר עוד פעם, עם כל הכבוד להגנה של ביתר, שלא ספגה עד היום, אני חושב שההתקפה באמת של מכבי חיפה צריכה לעשות... דברים תלויים במכבי חיפה, לדעתי. מה זה? הדברים תלויים במכבי חיפה, לדעתי, ביום ראשון. הבית 30,000. תקשיב, זה יהיה טירוף מוחלט. אני באמת אומר שיש גם בז כזה רציני סביב מכבי חיפה. הקבוצה רצה פנטסטי, הכל דופק כמו שעון, אין סיבה, ועוד פעם שימו לב טוב. היום גם החמינו למאמן הכושר, ולא במקרה. הצוות של הכושר שם עושה עבודה אדירה. מכבי קוטשת, קוטשת היריבות שלה במחצית השנייה, כובשת שערים. אני לא מאמין שביתר ירושלים ברמה של מכבי חיפה, ברמת הכושר, הפיזיולוגית. אתה יודע, היחידה שבאמת עושה את זה שנים, זו מכבי תל אביב, גם באר שבע נדבקה, למדה את זה. ועכשיו מכבי חיפה חוזרת למקורות. רק זה מה שהיא... הולך להיות ערב מהסרטים. דורון, חכה שנייה, לפני שאנחנו משחררים את בן זיו, ואני לא יצא לי לדבר איתו עוד השעה.
השבוע. בנזי, מה אתה אומר? תן לנו תוצאה. אני מקליט אותך, אני אתקשר לך ביום שני. אני הולך על טקו, שזו תוצאה שלא משרתת אף קבוצה, אבל אני הולך על טקו. ראיתי את מכבי חיפה נגד כפר סבא עם כל ההתקפה הקטלנית, ולקח להם 90 דקות עד שהם תפרו שם את ה-3-0. ביתר לא פריירים, אבל גם מכבי חיפה זו קבוצה חזקה. אני הולך על טקו שבסוף יאכזב את שתי הקבוצות. אבל זו דעתי, זה מה שעולה, זו דעתי למה שיהיה. בנדור, מה אתה אומר? למרות שאנחנו נדבר עוד 200 פעם עד יום ראשון. אני הולך עם התקפה של מכבי חיפה. גם אני. אני חושב שעדיין מכבי חיפה עם שרי, שואה, רוקביצה, חזיזה, שמה, זה מטורף מה שיש פה. אין ספק. אם היית אומר לי, מול מכבי תאיב הייתי יותר... אני עדיין חושב שאם מרקו פותח עם פוקס ונטע שתי קשרים אחורים, בלוק באמצע, שרי מתחת, שתי חלוצים, רוקביצה ושואה, וואלה, אתה בא פה בטירוף. אבל זו רק דעתי, ומרקו בשלו. חברים, אני חייב להתקדם, אני מודה לכם. דורון בנדור, תודה. גיא בנזיף, תודה. המשך יום נעים. מה אתה אומר ככה לפתוח עם פוקס, שיהיה ליד נטע שתי בלוקים באמצע, שרי מתחת, זה שני החלוצים, שחק גם עם שואה וגם עם רוקביצה. ואת מי אתה מוציא? אשכנזי? כן. כן? כן. וחזיזה? כן. שחקה שחקן. ברור, חכה תרפה לי את המצח כאן. איך אני אפשר לראה? הוא חד כמו סכין. זה האס שלי, תדע לך. תגיד, מה אתה אומר על הדיבורים? עכשיו ראינו פרסום הבוקר של פשחזקי ספורט 5, קרים פריי. הלוואי. כן? כן, אני בעד כמה שיותר שחקנים. כן, למה לא? יכול גם להפך את האיזון בקבוצה. לא יודע, אם יש שחקנים טובים, אני חושב שמאמן צריך למצוא את המרקם הנכון ואת הסידור הנכון ששחקנים טובים יהיו על המגרש. אתה שם... תראית הכי קודם כל. קודם כל, שרי משחק מתחת לחלוץ, פריי באגף שמאל, יכול להיות לך התקפה קטלנית. תשמע, זה חלום, זה יפה. מה אתה אומר, אבירם? תראה את החיוך. חבר רגע, תחבר. פגז. פרסומות וחוזרים. סיכם את זה. קטן בשתיים. פרסומות וחוזרים. מה אתם יודעים על מחיר למשתכן? על התחדשות עירונית? על תמ"א 38? בכל שבוע, האנשים המשפיעים, החשובים והמומחים ביותר בתחום הנדלן נפגשים במקום אחד. נדלניסט, תוכנית הנדלן של ישראל, עם עורך הדין אושרי שלוש, שישי 8 בבוקר, רק ברדיו חיפה. רק בערב אחד תורמים לרכישת מכשיר MRI מציל חיים ונהנים מערב נוסטלגי חד פעמי עם הלהיטים הגדולים של להקת קווין. אמיר דדון, הסימפונית חיפה ועוד זמרות וזמרים במופע מוזיקלי מריב עם כל הלהיטים של קווין. התרגשתם ברפסודיה בוהמית? לאלפי אנשים ההצגה חייבת להימשך. אגודת ידידי המרכז הרפואי בני ציון מזמינה אתכם לערב התרמה מריב וחד פעמי ב-23 בנובמבר באודיטוריום חיפה. שריינו מקום כבר עכשיו. הסימפונית מארחת את אמיר דדון. 23 בנובמבר באודיטוריום חיפה. קווין לייב על הבמה. פרטים בטלפון 8-35-92-92. רדיו חיפה למען הקהילה. חודש הקניות הגדול, עכשיו בסניפי בי, 25% הנחה על מגוון מוצרי איפור, טיפוח וביסום. לחברי מועדון שופרסל ולמצטרפים חדשים, כולל כפל מבצעים, ועוד המון מוצרים במחירים שווים במיוחד. מהרו לסניפים ואל תפספסו, בתוקף עד 11 בנובמבר או עד גמר המלאי למבצע, המוקדם שבהם. המוצרים הנכללים במבצע הם בהתאם להגדרתם ברשת. לפרטים חפשו מבצעי סניפים באתר בי, בי, ביוטי אנד פארם. נהגות, נהגים, יש לכם נקר, פנצ'ר בצמיג? באוטו דיפו יתקנו לכם אותו חינם. חינם. ברכב סומכים על אוטו דיפו. תיקון נקר, פנצ'ר חינם, רק באוטו דיפו. כפוף לתקנון. רונית רפאל מזמינה אותך להתאהב בעצמך מחדש ולטפל בסימני הגיל עם סדרת חומרי המילוי הייבל מגרמניה, המבוססת על חומצה היאלרונית באיכות גבוהה שנשמרת לאורך זמן ונותנת מראה ותחושה טבעיים. רונית רפאל, מדע היופי, כוכבית 4532. כביסה מיקס אנד ווש, המאפשר לכבס בגדים צבעוניים כהים ובהירים יחד בזכות הטכנולוגיה הלוכדת את הצבעים ומונעת את העברתם מבגד לבגד. מה הבעיה? קחו סנו. אל תיתנו לגשם להפתיע אתכם. עכשיו בחנויות גולף קידס ובאתר. סמלות שרבול ארוך שבמבצע רק ב-39 שקלים ו-90. מעילי ילדים שבמבצע רק ב-99 שקלים ו-90. כפוף לתקנון, גולף קידס. בדג'ט פלטינום, 3 שנים של שקט.
באחריות. להצעת מחיר מפתיעה על מגוון כלי רכב יד ראשונה הכוללים בדג'ט פלטינום, התקשרו בדג'ט מחירת רכב, כוכבית 2200, כפוף לתקנון. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20, יניב קטן. חזרנו, אנחנו עם המאזינים שלנו. מה קורה, סמיך? אהלן, יניב, מה שומך? קודם כל, תודה רבה על ההופעה ביום שלישי שעבר. הלכתי, היה כיף, תודה. כיף, כיף. שנית, אני בחששות. קטן. חששות ממה? ששמעתי עכשיו שאדון בלבול וחושבים ששלושה בלמים, אני אומר מעכשיו, אני לא הולך למשחק. לא, לא, זה דור נתן את זה כספקולציה, אני גם לא הייתי מוכן לקבל את זה. אני לא ישן טוב בלילה, אני לא ישן בלילות עד יום ראשון, כי אני סקרן לדעת מה ההרכב, כי אני בונה למועדון, בטח הם שומעים. בעונה, ששיחקנו שלושה בלמים, אוקיי, מערך של חמישה, קיבלנו 2-0, עד ששינינו את המערך מול רננה. Okay. אני מזכיר לך משחק שלם 90 דקות שמול מכבי תל אביב, הפסדנו 1-0. אז אפילו לא הצלחנו להפקיע שער במערך של שלושה בלמים. לא, אני לא חושב, אני לא יודע, דורון נעלה את זה כספקולציה, כי ככה הוא שמע, אני מקווה מאוד שזה לא יקרה. אני מרגיש, קטן, שבלבול עושה הכל, שישאיר את שכנזי בהרכב. אוקיי. כי אצלו אלה שני ברות קדושות. הוא חייב, הוא יודע, חייב שלושה קשרים גרזן באמצע. כן, אבל אני חושב שהוא חייב שלו גרזנים באמצע. הוא חייב. אני הייתי פשוט מאוד, או מוותר על אחד מהקשרים הקדמים, שיהיה לי פוקס, אשכנזי נטה, אוקיי? או שאני מוותר על אשכנזי ושם את פוקס, ושואה במקום וילדחוץ. לא נוגע הרבה בהרכב. וואלה, האמת היא שזה מה שאמרתי מקודם. אני חושב שבמשחק הזה... זה מה שאני חושב, וזה מה שאני חושב שיש לו מחויבות. יש 30,000. נכון. בעזרת השם, יום ראשון. שצריך מהדקה הראשונה לטרוף את הדשא. נכון. עם הקהל. נכון. כאילו לנצל את המומנטום. אין ספק. אני מספיק לי 1-0 קטן. אין ספק. אבל אם אתה תנצל את המומנטום, זה יהיה כאילו מפשוט תצוגה. הלוואי, סמיך, מהפה שלך לאלוהים. אני מקווה מאוד. שאלה אחרונה. כן. כאילו, מה קורה עם הוואר הזה? רק נגדנו. כבר 4 שערים נפסלו. אוקיי. בנדל שהעונק לוחם. תראה, אני לא יודע, אני... בנדל נפסל. תראה, נכון שעבר, רק שנייה, סמיך. אני חושב את מכבי תל אביב. אני חייב להגיד לך שאני באופן אישי לא אוהב את הדבר הזה, אני לא יכול לסבול את זה, זה מפריע לי מאוד במשחק, אבל זה מה יש, צריך לדעת להתמודד, צריך להתמודד עם זה. שער שני ושלישי, שרצוף שבסלו לו, ואני חושב שזה יפגע בהתקדמות שלו. סמיך, אני מודה לך, אני מקווה מאוד שנגיע ביום ראשון מוכנים ונלך הביתה מרוצים בסופו של דבר, אני חייב להתקדם. תודה רבה לך, תודה סמיך. מה קורה איתן? יניב, מה קורה? בסדר גמור, מה שלומך? אין לך מושג איזה כיף לדבר איתך. תרגיש חופשי. אז אם אני מתרגש קצת, אני מתנצל מראש. לא, הנה, אני שותה ככה שתרגיש כאילו אתה לבד על הקו. תודה רבה. אני איתך, במה יש לך. תן לי קודם כל את ההזדמנות הראשונה לנצל להגיד לך תודה. על כל הרגע שמחה שנתת לנו, כעוד שכל כך חסרים לנו היום, ואותו רגע אחד, באולד טראפורד, להיות שם, בהיכל הכדורגל ולראות את כל האוהדים שלהם, יונייטד, מחזיקים את הראש בזמן שאנחנו חוגגים, ספק אם עוד אחרי רגעים כאלה כאוהד מכבי חיפה. איתן, אתה יודע, אני טיפוס רגיש, איתן, אתה יודע, עם כל הרע שלי אני כמו אפרוח. אני יודע, אבל אני חייב להגיד את זה. יאללה, אני איתך, תודה, כן. פעם ראשונה של שידור, אתה מתרגש, אני אשמח לדבר על שתי נושאים בקצרה. כן, דבר. אז קודם כל, אני כבר המון שנים מחפש שחקן עם קצת רוע במכבי חיפה. כן. מדבר על רוע במובן הטוב. כן, אני מבין. כדי להפעיל לחץ על השופט, שירים בכוח שחקן של היריב כמו הפועל תל אביב, ושעושה הצגה ומושך זמן, גם אם זה היה לו בכרטיס צהוב, זה לא נורא. אני זוכר אותך, למרות אחד השחקנים הכי אגונים, אבל שצריך, מתעמת עם אירן לוי, שהיום אני רואה שאתה בסולחה איתו, דניאל דרידר, אני זוכר המון מקרים שאתה אפילו זוכר. דניאל דרידר זה היה נגד הפועל תל אביב, מתחת לגג ב-2-4, חנקתי אותו על מחוץ הקו. ולאללה ברח לי לשם עם המון... חנקתי אותו, אתה יודע למה? כדור אאוט שלנו, הוא מושך לי זמן.
טוב, אבל עזוב. ופעם עדיין נדחף באמצע, זוכר יניב, אני זוכר כנראה לא פחות טוב ממך. אוקיי, כן, כן. רציתי לשאול אותך אם אתה חושב שצריך אחד כזה, אצלנו, ואם אתה רואה אופציה שאתה רואה מישהו שיכול לעשות את זה. קודם כל, הסוגיה שאתה מעלה עכשיו היא סוגיה שלא מעט פעמים גם אנשים במכבי חיפה דיברו איתי עליה, שצריך את הרוע החיובי הזה, אחד שיתווכח עם השופט, אחד שיקבל את הצהובים האלה, אחד שיעשה את מה שצריך. וואלה, אני אגיד לך את האמת, הלוואי ויהיה אחד כזה, דבר שהוא חשוב לקבוצת כדורגל. בוא נראה, מרקו אמר שיש הרבה חבר'ה צעירים, אני מצפה מנטה לפעמים להיות כזה, זה או שיש לך את זה או שאין לך את זה, בוא נראה, ניתן לו את הזמן שלו. אני זוכר נטה רק את המקרה עם יצחקי באותו גמר גביע, אבל בסדר, ניתן לו את ההזדמנות. יאללה, איתן, בוא נעבור למשהו הבא, כן. כמו שכבר אמרתי, הרגעים שלך זה הרגעים הכי שמחים את אותו המועדון, אבל יש עוד מישהו שיש לו חלק בזה, וזה כן. יוסי. כן. יוסי בן-עיון. כן. בתור אוהד ותיק, אני אומר לך, אני מתבייש בזריקות הבוז והקללות, ובא לי ללכת הביתה. אני אוקיי. מבין שמדבר בקומץ מועדים, אבל קומץ, קומץ שבעיניי הוא לא אוהד מכבי חיפה, אבל לא ניכנס לזה. אני יודע כמה השפעה יש לך על הקהל. רציתי לשמוע אותך מה בידתך. אוקיי, אין צורך לעודד אותו, אין צורך. אבל לשרוק לו בוז ולקלל אותו, אני חושב שהשריקות האלה מאוד פגעו ביוסי, זה לא במקום, צריך לדעת לכבד את כולם, העודים שמכבי חיפה צריכים להתרכז, אך ורק בעידוד של הקבוצה שלנו, להתרכז במה שצריך באמת, צריך לדעת לכבד אנשים, אם יעשו דברים יותר טובים או פחות טובים, כולנו בני אדם, כולנו טועים, הקהל שמכבי חיפה צריך להיות מעל זה, להתרכז בעידוד של הקבוצה שלו, לא ידעתי. הלוואי. איתן, אני מודה לך, תודה רבה, תעלה לשידור יותר, לא פעם במיליון שנים, אנחנו פה. אני אשמח, תודה על הכל. תודה רבה. מה קורה נדב? בסדר, צהריים טובים, מה העניינים? וואלה, נדב עוד ביתר ירושלים, מה קורה? עוד ביתר, בסדר, מה הולך? מצוין, הכל טוב אצלנו. זהו, אז אני... איפה אתה, מירושלים, מחיפה, מאיפה אתה? אני מחיפה. כן. עכשיו אני קצת איכשהו קשלתי בחינוך. אני עוד ביתר מגיל אפס, הבן שלי, אני גר עכשיו בחיפה, הבן שלי, מה לעשות, עוד מכבי חיפה. נו, זה ילד גבר, מה? בסדר, אתה יודע, לפעמים לא הולך, מה לעשות? אה! הוא משחק עם הילדים, מתאמן פעמיים בשבוע בכסף. נו יפה, מה, תגיד תודה, מה, אתה רציני, תגיד. תשמע, אני וואלה מבסוט על זה. אז יאללה, יופי. עושים הרבה משחקים של מכבי חיפה, ו... עכשיו הבן שלך משחק במכבי חיפה, נותן גול, אתה לא קופץ? בטח קופץ. נו, אז הכל טוב, אז תמיד אתה בפנים גם ירוק, אבל הכל בסדר. אני עם החבר'ה מירושלים, רואים אותי, אני גמור. אני הולך למשחקים בשבילו, אני הולך למשחקים של מכבי חיפה. קודם כל זה הילד שלך, אל תתבלבל, קודם כל זה הילד. ואומר את כל הזה, ו... יאללה, בוא נדבר על יום ראשון, מה? אני איתך. זהו, אבל... אז זהו, בעזרת השם, אני מקווה שהפעם ניתן לכם בראש. האמת, הייתי בלחץ. ממה? אחרי המשחק של ביתר עם כפר סבא, אמרתי, וואלה, מה זה, זה כפר סבא, ולא הולך, ומה, דקה 85, בקושי מגרדים איזה ניצחון, ואז ראיתי אתכם מול הפועל תל אביב, קצת נרגעתי, האמת. אוקיי. Okay. אמרתי, וואלה, בסוף, עם הפועל תל אביב, עם כל השם הגדול שיש להם, והקהל הענק שדוחף אותם, כן. זה קבוצה שאתה יודע, זה כאילו... הפועל תל אביב חלשה מאוד. אני לא ראיתי הפועל תל אביב כזו אף פעם כל כך חלשה, אבל תגיד, אז אתה מגיע ביום ראשון רגוע. אני מגיע, לא, בכלל לא רגוע, בכלל לא. סוף סוף יש מטה פרציני, יש שתי קבוצות חזקות, וממש ממש הולך להיות כיף חיים, כאילו, צדון מפוצץ. כן, בעזרת השם, צדון מלא. מה, זה כיף, זה כיף. נכון. מה, הימור שלך, תן הימור? את האמת, אני מקווה שהקבוצות האלה, הקבוצות הגדולות, יהיו למעלה השנה, כי אתה יודע, כמו שנה שעברה, זה לא מעניין. לא, אבל זה נראה שכן. זה נראה שהגדולות דווקא למעלה. גם באר שבע חזרה לעצמה, מכבי חיפה חזרה. נראה אם ביתר, אם ביתר מפסידה ביום ראשון, אני חושב שיהיה לך 100 צעדים אחורה. ואת האמת, את האמת, במשחק השלום, אמרתי, וואלה, אנחנו חייבים לנצח את מכבי חיפה. כי מה שקרה, מה שאומר האוהד הקודם, חרה לי מאוד. אני הייתי במשחק שבאת לסמי עופר, שהקהל עשה לך את הדגל הענק וזה, ואני מחאתי לך כפיים. והקהל של ביתר ירושלים נתן לי קללות מפה עד ירושלים. נכון, נכון, בסדר. אז הכל טוב, לא צריך להתרגש מכל דבר ולעשות סיפור. גבר, הכל בסדר. הכל טוב. בעזרת השם, 2-1. סבבה. 2-1 למי? לביתר? לא, אתה מבולבל לגמרי. לך, סע עם הילד לקצף, סע עם הילד לקצף, תגיד תודה שאתה פה והכל בסדר. נדב, אני מודה לך, גבר. פנק אותי בשלטיאלי, מה קרה? אין היום שלטיאלי, נגמרו ארוחות. אין, שני הלכה עם הבן זוג של אחת הארוחה האחרונה. תודה, נדב. ביי. בן אדם רוצה ארוחת צהריים. הייתי שולח אותו לבגט של קטן, שאוכל סנדוויץ', אבא שלי נותן לו. מה קורה, איב? מה קורה, קטן? מצוין, מה המצב? בוא נתחיל בזה לפני שזה... תרשום 3-1. רגע. אה? רשום, איב, 3-1, יאללה. יאללה, רשום. מה זה איב? תסביר לי.
איב מונטן. מה זה? השם שלי זה אברהם, אבל אמא שלי לא אהבת אברהם, אז אמרה לה, נדחוף לו את האיב. מה זה לא אהבת אברהם? מי נתן לך את השם? לא, אברהם, השם של אבא שלי, אבל קוראים לי איב. איב, יאללה. על הכיפק, איב, אני איתך. אני רוצה לדבר על שתי נושאים, אני אתחיל עם הנושא הראשון. יאללה, רוץ, כן. אני גמרתי ללכת למשחקים, אני גם אגיד לך למה. אני אגיד לך למה, לא מזמן הייתי במשחק, אני גר דבר ראשון בתל אביב, בקירת שלום. כן. אני נוסע את כל הדרך, שעתיים, עד שאני מגיע לאצטדיון. נו. גם אתה מוציא מלא כסף על כרטיסים. נו. אוכל, שתייה, וגם טירה דחפו לי אחי 250 שקל. מה דחפו לך? טירה דחפו לי 250 דוח. 30 אלף פועזים, הם רוצים שנכנע איפה על האצטדיון. וואלה, רע מאוד הדוחות האלה, אני מסכים איתך, רע מאוד. נו, אז מה עושים? אני, אין לי פתרון לדבר הזה, הלוואי והיה לי פתרון, אני חושב שזה רע מאוד. כל הקשרים שלך ואין לך פתרון, אחי? אני לא יכול לסדר לך דוחות, אתה יודע כמה דוחות אני מקבל, אבל אני אגיד לך משהו, מה אני חושב, עד שכבר יש בעיר... תראה, אני חייב להגיד לך משהו. עצור שנייה, אתה גר בקריית שלום, אני נמצא בחיפה כל הזמן, אין יותר מדי דברים בעיר הזו, חוץ מהקבוצת כדורגל, ככה אני רואה את זה, ועד שכבר יש איזו התכנסות כל כך גדולה, של 30,000 ו-25,000, תוציא סמי עופר או את מכבי חיפה מהעיר, וואלה, מה יש פה? עד שכבר יש את הדבר הזה לבוא ולתת דוחות ולשלוח פקחים, אני לא יכול לסבול את זה. אין דוחות. הרי אני מקבל החלטות, בכלל דינה, כי אני בא לפה 42 דקות. אני אומר את זה בשביל שמי שצריך לשמוע. מסכים איתך, מסכים, איב, וואלה, אני גם לא יכול לסבול את זה, כן. בוא נמשיך. אתה מבין, זה מעזבן. אז בגלל הדוח הזה אתה לא בא יותר? אני לא מגיע הרבה כסף, זה לא חשוב, אבל זה מעזבן. רגע, בגלל הדוח הזה אתה לא מגיע יותר? עכשיו עוד... רגע, לא, לא, מה אמרת? עזוב שמה? אני אומר, עזוב שיש לי הרבה כסף, זה לא חשוב, עדיין זה מעזבן. רגע, איך אמרת לי, איב מונטנה? לא, לא, סתם צחקתי, איב סבן. אבל אמרת לי מונטנה, לא? לא, איב מונטן. מה זה איב מונטן? תסביר לי. איב מונטן זה צרפתי, צייר גדול, אחי. איב מונטן, אני לא מכיר דבר. איב מונטן, איב סן לורן, רק תבחר, אחי. ובכלל קוראים לך אברהם סבג, אתה מבין? וואלה, תשמע את האגדה. סבא, סבא אימי. כמו שסבא אימי, אני סבא אימי. אברהם סבא, ואתה עברת לאיב מונטן. וואלה, תשמע את הכוכב על חלל. טוב, יאללה, עוד משהו, אני חייב להתקדם. רגע, אני רוצה להגיד לך משהו. דבר ראשון, אני גדלתי, עכשיו בוא נהיה רצינים, גדלתי עליך, מעריץ שלך, אחי. זה התחיל עם בניון ועבר אליך. ודבר ראשון, תודה, אחי, על זה שאני הייתי, אחי היום, שרוף חיפה, אחי הקטן, עכשיו חייל בגולני. תותח. עכשיו אני אגיד לך מה, הוא לא זכה לימים יפים לראות את כאילו את מכבי חיפה. הוא התחיל להיות מנוי שבשמונה שנים האחרונות שנהיה חרה. אוקיי. אני כל התקופה שלי כנער, זו הייתה התקופה הכי יפה. נכון, את התקופה טובה. איך אנחנו חוזרים לזה? דווקא אני חושב שהשנה אנחנו מתחילים להראות קצת סימנים של התעוררות. אנחנו בכיוון, זה לא יקרה ביום אחד. אבל זה רחוק מלהיות מה שזה היה. כן, אבל עדיין אחרי שנים כל כך רעות וזוועתיות, אני חושב שכן יש פה רואים את האור בקצה המנהרה, ונראה לי שמכבי חיפה כן יכולה להחזיר עטרה ליושנה. וואלה, אני מאמין שזה יקרה. תגיד, איך קוראים לאחיך? הוא גם שינה את השם? לא, אני קוראים לו שי סבא. הלאה, אחלה, שי. הצלף של גולני, אחי. איזה תותח, צלף, וואלה, שיהיה לי בריא שישמור על עצמו. אני רוצה רק להגיד דבר אחרון. כן. כל מי שמטיל ספק, או מדבר, או לא יודע מה אומר על בלבול, אחי, על הפנים. בלבול, תותח על. איב סן לורן, אני מודה לך. יאללה, תודה, גבר, פרסומות וחוזרים. קטן בשתיים, פרסומות וחוזרים. היא אמא עצבנית, והיא לא עושה חשבון לאף אחד. רק לכם ולילדים שלכם. אני ענבר דותן, ואני יוצאת כל יום חמישי למלחמה חדשה, רק בשבילכם. היא נאבקת יחד איתכם. אמא עצבנית, כל חמישי באחת, רק ברדיו חיפה. פיינל קאונטדאון, אירוע המכירות של יגואר. מגוון דגמי יגואר בתנאים שאסור לפספס. 7-8 בנובמבר. לפרטים כוכבי 9368. פרטנר במבצע שעוד לא נראה על המסך. פרטנר TV עם כל התכנים המובילים, כולל נטפליקס לחצי שנה מתנה, וגם מסך 40 אינץ' של הייסנס, והכל ב-69 שקלים לחודש. כן, ב-69 שקלים לחודש. לפרטים נוספים חייגו כוכבית 2300. אמריקה, here we come! רוצים לתפוס?
פוס אמריקה? שופרסל טראבל ואל על מטיסות אתכם ישירות לניו יורק, לבוסטון וללס וגאס, החל $499 לאדם. הזמינו עכשיו בשופרסל טראבל, COIL או בכוכבית 5890, ותיהנו גם מטיסות ישירות לארצות הברית וגם מכסף בחזרה לקניות בשופרסל. כפוף לתקנות, פרטים באתר. 2020 כל דגמי יונדאי 2020 במחירי 2019 עכשיו באולמות התצוגה, לפרטים חייגו כוכבית 8241. כשמדובר בעיניים אסור לנו להתפשר. שלום, כאן דוקטור דוד ישראלי. אם החלטתם להסיר משקפיים, חשוב להיות בידיים המנוסות ביותר ובטכנולוגיה המתקדמת ביותר. עיניים, רשת המרפאות של ישראל להסרת משקפיים בשיטת אינטרלזיק במתחם חוצות המפרץ. המימון בהשתתפות קופות החולים. עיניים, כוכבית 3122. יריד עוטפי החורף הגדול של אופר גרנד קניון, עד 70% הנחה מהשלושה ועד התשעה בנובמבר. אתם לא רוצים לפספס את זה? שלום, כאן יעקב שחם, עורך ידיעות חיפה. יש דברים בחיים שאתה חייב לדעת. אנשים מצליחים קוראים את ידיעות חיפה. תכניס את זה טוב טוב לראש שלך. רדיו חיפה. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20, יניב קטן. חזרנו חברים, עד שיהיה חזרתם, עמית, בן. עד שיהיה את המאזין הבא, תקרא לי טוני סטארק. אני החלטתי לשנות את השם. רע, אברהם סבא, איב מונטן. אחלה איב, תאמין לי. אחד הגדולים. אוהד מכבי שרוף, וואלה, אבל איב מונטן, איך הוא הגיע לזה? איב מונטן היה שחקן, זמר, צרפתי. בסדר גמור. זה לא, כבר יש מאזין. הנה, ראית? רגע, זה מה נכנסתם? יש מאזין. האמת שחשבתי. באתם בריצה? שני, יש לנו מאזין? יפה, מה קורה, בן? שערו איתי. בן, מה קורה? מה קורה, יניב? מה קורה, בן? מה נשמע? מה המצב? לא שמעתי ממך מזמן. מה קורה? הכל טוב? רציתי ככה לדבר איתך על מה שאמרת על הביקורות על מרקו בלבול. דבר, חופשי. קודם כל, יש ביקורות שבאמת מגיע לו, ויש ביקורות תאמין לי, גם אני רואה. ברור, מה זאת אומרת? לכל אחד מאיתנו מגיע ביקורת, גם למרקו. אף אחד לא חסין. יפה, עכשיו בוא נגיד ככה, בדרבי למשל עלי בשלוש בלמים, שיש לה 30,000 צופים שלך. נגד מכבי תל אביב שעשה פה טעויות והפסדת. אז אי אפשר לא לבוא ולהגיד שאין ביקורות. מסכים איתך לחלוטין, רק שנייה, אני מסכים איתך לחלוטין. מרקו לא נקים מטעויות. מרקו טועה כל משחק כמו כל מאמן. ואנחנו פה בשביל להגיד את האמת ולהעביר את הביקורות. הכל בסדר, אף אחד לא אומר שאסור להעביר ביקורת. קודם כל אני חושב שהוא חייב להחזור להרכב את ירדן שואה. כי אנחנו מתחילים מחזור עשירי והוא עם אפס שערים וזה לא טוב לנו. אוקיי. זה כאן שהוא צריך לתת לו את הביטחון, לא להשיב אותו לספסל. כן, כן, אבל היה לא מעט בעיות עם ירדן שואה בדרך, שעכשיו התחילו לסדר אותם, אני גם רואה את ההתנהלות שלו אחרי משחקים, איך שהוא מתנהג, לפני, אחרי, וואלה, אולי הוא מצליח לסדר קצת הראש לו. הוא כנראה, אני אגיד לך משהו, שלא כל אחד יכול להגיע למכבי חיפה, מסכים איתך. כמו שהיה בבני יהודה. מסכים איתך. בסדר? אז כנראה, אתה יודע, זה היה לו קצת, אתה יודע, מוזר כל ההתנהלות של מכבי חיפה, אתה יודע, זה לא... לוקח זמן להתאים את עצמך למועדון כל כך גדול, אבל הנה, עבר מספיק זמן, ואני מקווה שזה יסתדר. אני חושב שאם ירדן שואה יחזור להרכב, אנחנו נראה ממנו את הזה, אני חושב שאנחנו נהיה רק למעלה. וואלה, אני חושב כמוך שהוא יכול להיות פה אקס פקטור ולעשות פה באמת ההבדל ובגדול. ואם תזכור נגד קריית שמונה, במשחק בית, אפילו אתה אמרת, זה השחקן הכי טוב על המגרש באותו יום. אני מאוד מחזיק מהילד הזה, אני חושב שהוא סופר מוכשר. בוא נראה איך הראש לא מסתדר, למה אנחנו יודעים שיש לו מעט בעיות, אני מקווה שהדברים כבר הם קצת יותר טובים. מבחינת כישרון, וואלה, הוא כישרון על. נכון, ברור, אסור לנו לפסס בקבוצה אחרת, אתה יכול תיקח אותו, ואז... נכון, בן, תן עוד משהו ליום ראשון, לפני שאנחנו מתקדמים ליואב. יהיה משחק טוב, רק תודה, שלא ירד לבלבול הביצים, בוא ינצח. וואלה, שלא ירד לבלבול הביצים. טוב. בן, אני מודה לך. יאללה. ביי, תודה, תודה. מה קורה, יואב? כל דבר, מה איתך? בסדר גמור, מה נשמע? מצוין. כן, יואב, אני איתך. אחרי 8 שנים יש לנו קבוצה, חבל הזמן. כן,
הגיע הזמן, סוף סוף יש פה קבוצה שבאמת נראית יותר טוב, יש פה קבוצה מחוברת, יש פה קבוצה ש... וואלה, אני רואה קצת אור בקצה המנהרה, מקווה שהדברים ילכו וימשיכו להסתדר. בוא נראה. יש מלחמה. מה אתה אומר? רואים מלחמה בצלחינים בעיניים. כן, רואים את הנחישות, רואים את החבר'ה נלחמים, רואים את החבר'ה משתדלים, אני מאוד מאמין במה ש... בדרך שכרגע מרקו הולך בה, בוא נראה לאן זה ילך, בסופו של דבר מרקו ייבחן על פי מבחן התוצאה, בוא נקווה שהוא ינצח ביום ראשון. אני אומר את האמת? כן. השנה הזו שלנו עד הסוף. הלוואי. שיהיה כישלון הזו שלנו. הלוואי. יואב יקירי, אני מודה לך. אני מאוד מקווה שמה שאתה אומר זה נכון, ומכבי חיפה תרוץ עד הסוף ותעשה את זה. יואב, תודה רבה לך, אני חייב להתקדם, אני קצר בזמן. תודה, תודה. תודה רבה לך. תודה. שמע, ניסן קניאס שולח לי הודעות תוך כדי שידור, הוא גומר אותי. מה? הוא משוגע, ניסן הזה, אני אומר לך, הוא חושב שאני... אני רציתי להגיד לך שכשהעלינו פה את הנושא של פריי ושרי, קיבלנו המון הודעות לטלפון של הפאנל, וכולם שם שואלים אותך את אותה שאלה, יניב, אם לחדר הלבשה זה בריא גם שרי וגם פריי. למה לא? למה לא? היו במכבי חיפה כוכבים כל כך גדולים לאורך השנים, מה שרוסו ופרליה ובדיר ויעקובו וכל היו בחדר הלבשה, לא הסתדרנו? אבל יש לך, זה גם שאלתי אותך קודם, יש לך, אתה ברור לכולם ששרי הוא הכוכב של מכבי חיפה היום, ומכבי חיפה לאורך שנים היו כמה כוכבים. נכון, אין מה לעשות. אז רגע, בגלל ששרי הוא שחקן מוביל, לא תביא לידו עוד שחקן מוביל. כל אחד תמיד בסוף יודע את מקומו, בשביל זה גם יש מאמן, ליצור את המרקם הנכון, את המרקם החיובי. בכלל שרי משחק מתחת לחלוץ כ-10, ואת פריי אתה שם בצד שמאל. תאר לך שאת כובד המשקל, אתה מוריד קצת משרי ומוריד אותו קצת על פריי. מוריד קצת מפריי, שם על שרי. הקבוצה יכולה להיות בהרבה יותר טובה ובהרבה יותר קטלנית. גם יכול להיות ששרי בשלב הזה בקריירה שלו, בדיוק זה פחות גם זה סתם ספקולציות כרגע. אנחנו מקבלים גם הודעות, אגב, הודעות מהודי הפועל חיפה. אנחנו כמובן נתייחס למשחק של הפועל. לא שאלה, מחר. מחר, לקראת שבת, מכבי תל אביב, תשמעו, זה גם חתיכת משחק. רק שנייה, ברור, חתיכת משחק, דורון בן דור כותב לי, פריי לא יהיה, חברים. מי ישלם מיליון יורו, שכר מטורף. הוא כתב, סליחה, דורון, טעות שלי. לא יהיה. לא יהיה. אם דורון החליט, לא יהיה. לא יהיה. לא שהחליט, הוא יודע. סתם. אבל חברים, איזה כיף להתעסק בספקולציות האלה. אני חושב שאנחנו צריכים להתעסק במה שקיים, במי שנמצא פה היום, במכבי חיפה יש קבוצה מספיק טובה, בשביל להמשיך לרוץ קדימה, בשביל להמשיך ולהיראות טוב. בוא נחכה ליום ראשון ונראה, אבל לפני זה, כמו שאמרת, גם יש מכבי תל אביב בפועל חיפה. אז תן לי משפט אחד, מחר אמרנו, ניכנס לזה יותר לעומק, אבל ככה, משפט אחד, הערכה שלך לקראת המשחק הזה, הפועל חיפה מסוגלת? כן. למה לא? מכבי תל אביב עדיין, אתה לא רואה מן איזה כדורגל יוצא דופן ושהיא כל כך גדולה ועושה פה, והיא רמה אחת מעל כולם. אני חושב שהפועל חיפה, במיוחד אחרי שני המשחקים האחרונים, שחיים באמת סידר את הדברים שלו, קודם כל בחדר הלבשה, כמו שדורון אמר לנו, גם עם עדן וגם עם, גל הראל, שהדברים יותר מסתדרים, הכל יכול להיות. אני לא רואה פה את מכבי תל אביב ברמה 2 מעל הפועל חיפה. בוא נראה, תשמע, כדורגל הכל פתוח, הכל יכול להיות, וחיים סיבס אוהב להגיע למשחקים כאלה כאנדרדוג לפעמים, כמו שהוא בא לטדי, למרות שבית"ר לא כאלה טובים. נכון. אני חושב שהכל פתוח. כן. אגב, נגיד שסילבס שוקל לעלות במערך של שלושה בלמים, אז אולי זה יועיל לו, ואולי לא. אי אפשר לדעת. אגב, שהוא שינה פעם אחת, אם אני לא טועה פה בבית מול חדרה, הוא קיבל בראש והפסיד, כן, ואז הוא חזר חזרה. שלוש. אני חושב שמכבי חיפה, כל הכבוד למשחק הזה של הפועל חיפה, ומכבי תל אביב לא צריכה לבנות את זה שהפועל חיפה תעשה לה את העבודה. לא, בלי קשר. היא צריכה להגיע ביום ראשון. אנחנו רוצים שהפועל תנצח בשביל הפועל. מוכנה, כמו שצריך, בשביל לנצח את המשחק. אני חושב שמרקו צריך לבוא בקו 4, לבוא עם שני חלוצים, שפיץ, תותחים, ללחוץ, לבוא בטירוף שלו מההתחלה. חבר'ה, 25,000 צופים. כן. בוא נעניתי בסמי אופר שלישי שעבר. ירדתי מהמגרש. איך אפשר להפסיד בסמי אופר? ועכשיו, אני לא הייתי שכולם מאוהדי מכבי חיפה. תחשוב, 25,000 ירוקים, אתה עולה עם חולצה ירוקה, אחרי כל כך הרבה שנים שאתה יכול באיזשהו מקום להחזיר עטרה ליושנה. זה אולי גדול להגיד את זה, אבל אתה יודע, להראות קצת סימנים. אתה יכול להפסיד. אחרי שבית"ר ירושלים חגגה פה בסמי עופר 200 פעם בשנים האחרונות. כן, דיברנו, אבל לפעמים זה עושה אפקט הפוך, והשחקנים קצת רועדים. אבל די, הם רועדים, בן, זה מכבי חיפה, נו, בכלל דינק, מה? אני מסכים איתך, אבל אני אומר מה קורה בפועל בשנים האחרונות, יש עם זה בעיה? אתה יודע כמה שידורים, אני ודולב היינו יושבים באפטר גיים עצובים, מסתכלים ימינה ורואים את הקבוצה היריבה, דורון היה יושב לידי, נותן לי מרפקים, רואים את הקבוצה היריבה חוגגת שם, וכל הקהל היה הולך הביתה. אין סינה כזה כמו לראות את הדבר הזה, שחוגגים לך בבית. זה מוציא אותך מדעתך, אתה מבין? אני אתן לי ביום ראשון בערב לראות 25,000 צופים עומדים ווואלה מעודדים את השחקנים שלהם בסוף המשחק גם. יאללה. איזה אווירה זאת.
עוד משהו, חברים, יש לכם משהו מעניין, אבל אתם נכנסים פה בגליצ'ים בסערה, ואני מצפה מכם שאתם נכנסים, שבאמת תדברו איתי על משהו מעניין, כי אתם תקועים לי. אני רוצה לעניין אותך ביעד התיירותי הבא שלך, החופשה הבאה שלך, של מיתר, של המשפחה, דובאי. משפחה, אני אקח את הילדים, דובאי. אלה, אני לבד, שיקחו אותי שלא יחזירו אותי, את הילדים. אמרת לי קודם, מה, זה נראה לי מקום, אחלה מקום לטוס אליו וזה. אתה יודע. אבל קצת מפחיד. אני לא נוסע לשם. באמת, גם אין לנו אישור, אני לא אסע, אבל ראיתי, יש את ה-BS, את התוכנית הזאת של ילדים עשירים קוראים לה. אוקיי. הייתה פעם, ילדים עשירים, משהו כזה. כן. היה פרק על ילד מדובאי, ילד בן 16, מראים את האושר שהילד הזה חי, הוא אוהב חיות. האבא קנה לו גן חיות. הגיוני. יש לו קניון לילד שלו, בדובאי. יש לו נהג שלוקח שלו לקניון. שלו הקניון, בן. תחשוב כמה זה קל ללמד ילד, איך עושה פרה, איך עושה סוס, אתה מביא אותם. יש לו גן חיות, עכשיו הגן חיות פתוח למבקרים, וביום שהוא מחליט שהוא רוצה לבוא לגן חיות, סוגרים. אני בעלם. יש לו בבית אוסף של נעליים $1.5 מיליון. ראיתי את זה לפני איזה שבועיים. כן? איך ילדים גדלים היום, אה? ילד חרה, נו. מקולקל. זה אבא לך, זה ילד מקולקל. רוצה, אני הולך לחייפק, עומד בפר שעתיים. איי, איי, איי. אתה יודע מה זה, איך לחייפק, איזה סיוט? אני צריך לשים את ברי על הידיים, מהכניסה עד הפילים, סיים את הפילים, חוזר חזרה. כולי מים, מת. פתאום הוא פחד מהחיות, יושב לי על הכתפיים, הורג אותי. היית פעם בחייפארק? לא, האמת שלא, הציעו לי בשבת האחרונה לבוזות חברים. זה, אני לא יודע, איפה החיים שלי ואיפה החיים שלו. אתה יודע שאתה פוגש לי ביום ראשון, כל בוקר, ב10:15 ככה? אתה יודע כמה אני עברתי עד ה10:15? אתה יודע כמה אני עברתי היום? מחר הוא עולה לתורה, הנחת תפילין, יום ראשון, יום שבת עולה לתורה. אתה יודע, זה קניות לבית כנסת? אין סופר שלא הייתי בו היום. הוא מוכן? הוא מוכן לדרשה? מוכן, היום שיעור אחרון, מוכן, מחר זה הנחת תפילין. כן, כן. יום שבת, הוא עולה לתורה. מחר אתה אומר, ברוך שפטרני מעונשו של זה. באמת? בטח. כן? לא רוצה להגיד, מה זה מחר? זה שבת, רגע, זה מחר או בשבת? או מחר או בשבת. באמת? כן. בגיל 13. אבא שלי היה מבסוט, ברוך שפטרני מעונשו של זה. בוא תראה את אבא שלי, חירוכים, הכל. אני לא אוהב את המשפט הזה. אבל הוא, הבעיה של אבא שלי, שהוא עד היום לא אומר, הוא לא נפטרתי מעונשו של זה. אני לא אומר את המשפט הזה. לא, צריך, מה זה, זה הברכה. אתה תגיד לי מה להגיד? לא אומר, מישהו יגיד לי מה להגיד. אני לא יכול ללכת לבית כנסת ולא להגיד. אני אגיד מה שאני רוצה. חברים, אנחנו צריכים לסיים, נכון? אני חושב שזה גולה סופות, אתה מבין? זה לא. חלש הייתי אתמול. אתה לא מבין איזה חלש הייתי אתמול. אני תכף אדבר עם אלול, אני אראה עד כמה חלש היית. חיותי שלי, לא של מי. טוב, חברים, אנחנו צריכים, כן, אמין. העלית את הסרטון? העליתי אצלי באינסטגרם, כן, כן, העליתי. רום כתב לי, אבא למה עצוב? תכף אני אסביר לו, אני בהביתה אני אסביר לו. מה עוד, זהו, סיימנו? סיימנו. רגע, למה אתה צוחק עליי לגולסו? גם אתמול בערב צחקת עליי. תשמע, זה מצחיק. שמה, שהייתי כזה חלש אתמול? בסדר, אבל אתה יודע מה יפה? שבא בן אדם לוקח אחרי, אולי לא משאים אף אחד, לא את מעלו, לא את אף אחד, אני הייתי חלש. רק דבר אחד, אני יודע, טובול קיבל ממני גליץ' ויצא בוכה. הוא עד עכשיו עם קרח. הלך, אני הולך הביתה, הלך הביתה, בכוח, הכל בסדר, הכל טוב. מה, באתי לחבק אותך? הכל טוב. זה גם נכון. בערב, בקפה, בבירה, אני אחבק אותך. בכדורגל, תלך כניסות לרגע. סגרנו. חברים, צריכים לסיים, אנחנו נהיה פה גם מחר. שיהיה יום נעים, ביי, להתראות. תמצא תשובה, אולי גם אהבה, תחליף עוד עבודה, ואם הכל כבר נקבע לי, אז מה אקבע? תנו לי לגלות לבד, תעשו טובה.